מדי שבוע מגיעים לכאן, לאולפן הרדיו, סטודנטים לתקשורת במסלול הרדיו, כאשר כל יום ביומו, במשך שנים רבות, דלת המסתורין הזו מסרבת להיפתח. ובכל יום, סטודנט אחר סטודנט נשאר בודד, עד שברגע בהיר אחד, מישהו מבפנים מזהה אות מצוקה ונקלע לעזרתו. דלת המסתורין אמורה להיפתח אך ורק עם כרטיס סטודנט המותאם לפתיחת הדלת, ו... לא כולם מקבלים אותו, יש ממש מכרז על הכרטיסים האלו. מי שלא זכה, כנראה יזכה להישאר בחוץ, בכפור, בבדידות, מחוץ לאולפן. יצאנו לבדוק מה יש שם שכל כך חשוב שהדלת הזו תהיה נעולה כל שעות היום, ובמיוחד בבוקר, שכרטיס הסטודנט לא פותח את הדלת הזו, אלא רק מפתח קסמים שנמצא אצל מישהו. אנחנו נמצאים כאן עם קרינה, חלק מסגל בית הספר לתקשורת, מהרדיו. קרינה, למה בעצם הדלת כל הזמן נעולה? מדובר פה באיזשהו ניסוי, שראינו שכשהדלת נפתחת, האבק כוכבים של הסטודנטים שלנו ברדיו יכול או עלול לברוח ביחד עם הדלת. בעצם כשפותחים את הדלת, האבק הכוכבים פשוט מתנדף לו. אנחנו רואים קשר, ואנחנו ניסינו ואנחנו הוכחנו זה לא פעם ולא פעמיים, הסיטואציות מסוימות שהיו ימים שסטודנטים פשוט פתחו את הדלת, וראינו איך שזה השפיע על הסטודנטים שלנו, בספיריט שלהם, ביצירתיות שלהם, ואנחנו זה כוכבים. אנחנו צריכים, את יודעת, לשמור ולהדק, כדי שחלילה שום דבר לא יתנדף פה. אנחנו כישרון מהלך. טוב, אז כפי שאתם שומעים מקרינה, הדלת, כפי שהתשובה שלה, נעולה, בגלל שבעצם האבק כוכבים של הרדיו יוצא מכאן, והם לא רוצים שהמקום הזה יתלכלך. זו תשובה אחת, אנחנו נמשיך ונחפש אחר התשובה האמת בעצם. אחת. למה לדעתך דלת הרדיו נעולה? שמעתי שטל האור לא רוצה שיקחו לו את הספרים, אז הוא מחביא את זה בכספת שם. למה לדעתך הדלת של הרדיו נעולה כל הזמן? מה? הדלת נעולה? My society, אנחנו לא יכולים לתת לארכיפרחי להיכנס, יש גבול. אתה חושב שהדלת של הרדיו נעולה כל הזמן? למה? אני אגיד לך, לא יודע, הם סנובים, אני לא יודע למה. למה הם נועלים את הרדיו כל הזמן? כאילו, שיפתחו, אנחנו רוצים להיכנס, כאילו, לעזאזל, אני לא מבין את זה. לא מבין את זה, מה? זה לא בסדר. יש אנשים שאומרים שאולי הם פשוט יותר טובים מכולם. יותר טובים? יותר טובים מכולם. אני רוצה לשמוע את מי שאמר את זה. עכשיו תביאו לי את מי שאמר את זה. עכשיו תביאו לי את מי שאמר. אנחנו... עמית. אז כפי שראינו, חזקי נבון הוא בעצם הטכנאי שלנו כאן ברדיו, הוא ישן כאן והוא האמת, הוא זה שבגללו הדלת נעולה כאן, הוא מתגורר כאן, תפס אותו עם הפיג'אמה שלו, ולכן הדלת סגורה ונעולה. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.